הרבי כותב היום ביום יום על המושג קדש את עצמך במותר לך. יש מושג ביהדות, קדש את עצמך במותר לך. אז הרבי כותב שהדברים המותרים, אם בן אדם עושה אותם להנאתו, הרי הם רע גמור. זה לא הופך בגלל שהם מותר, אצל חסידים לא כל דבר שמותר צריך. אז אם אני עושה דבר, אני אפשר לך לעשות את זה. אבל אתה עשית את זה לא לשם שמיים, אז זה רע גמור. כך כתוב בסדר, רבי מביא את זה בשם עליהם. מצטט את זה מאדמו"ר הזקן בתניא, בפרק ז' בתניא. ששם הוא כותב שקדש את עצמך מותר לך, שצריך להכניס קדושה בדברים המותרים. שיהיה בהם תכלית של תורה ומצוות, יראת שמיים ומיראת טובה. זאת אומרת, כל, איך הגמרא אומרת לנו? כל מעשיך לשם שמיים וכל דרכיך דהו. כשאתה עושה את הדבר ואתה לא עושה, אתה אוכל אוכל כשר, אבל אתה לא עושה את זה כדי שיהיה לך כוח לעזור, לעבוד את השם, או שלא למצל את זה לעבוד את השם, אתה חסר פה במטרה של מען הנברא. ולכן אומר הרבי שכל דבר שאנחנו עושים צריכים להכניס בו את המטרה של, להכניס בראש לפחות את המטרה שלה, שכל מה שאנחנו עושים נעשה את זה לשם שמיים. כמובן שזה מבהיל קצת, זה לא דבר שאנשים, בכל אופן לגבי, כל רגע אני אחשוב שלשם שמיים, אנחנו עושים מספיק דברים, אוכלים, כשאני אוכל את הגלידה, אני לא אומר לשם יחוד קודשו ויחוד שכינתה, אני לא, אז מה זה, איך זה? אבל לפעמים, יש, הסברנו את זה כבר כמה פעמים, יש בזה הלכה מעניינת שמשם לומדים את הדבר הזה גם לגבינו. לפעמים בן אדם עושה משהו, או שהוא, למשל, יש הלכה שאומרת שבן אדם, יש לו שדה, שני, שכן, והשכן שלו מגדר את השדה שלו. ברגע שהשכן שלו מגדר את השדה שלו, של של השכן, אתה מקבל קיר אחד שלך לפחות. הוא יכול לתבוע אותו, על הקיר הזה הוא יכול לתבוע שישלם לו חלק מהכסף. בתנאי שהוא רוצה, הוא אומר שאני רוצה, אני, יש לי עניין, בלעשות גם גדר. אבל אם הוא אומר, אני לא רוצה את הגדר הזה, אני לא מחפש את הגדרות, גדר לא עוזרת לגנבים, גנבים יפה. להפך. גנבים רואים גדר, אז הם מחפשים לפרוץ את הגדר. וזה יגנר. אז הוא לא רוצה, אי אפשר לחייב אותו. אבל אם הוא, אחרי שהשני... השלים את השלוש גדרות שלו? אפילו השלים, לא את שלוש גדרות שלו, מטר נוסף. מה נוסף? חצי נוסף, חצי מטר. נוסף בגדר, הוא שם עושים עוד קצת. הוא יראה שכן, גדר כן עושה לו חשיבות. אפשר לחייב אותו. זאת אומרת, במילים אחרות, אם אנחנו עושים את זה פעם לפעם, חושבים על הקדוש ברוך הוא. חסידים אומרים, מגיע לך אוכל, תחכה שם, אל תאכל מיד, תן דקה, תן ככה, אחרי זה תעשה ברכה, תחשוב קצת על האוכל, קצת, לא רק ישר, תכניס לפה. זאת אומרת, אתה, אני עושה את זה עם קצת מחשבה לכבוד, לקדוש ברוך הוא, זה כדי ש... ויש הרבה מאוד נושאים כאלה. וגם אם אני לא עושה, אני גם מקדש. לפעמים בן אדם בזה שהוא לא אוכל, אחד לא אוכל, עושה מצוות לא תעשה. הוא עושה לשם שמיים, כן, זה גם לשם שמיים. והכוונה יכול להיות גם בלא לעשות. אני אוכל, לא אוכל, לא אוכל, אז זה כי זה לא כשר בשבילי, זה לא מספיק מודר בשבילי. זה עצמו, זה נקרא להכניס קדושה באוכל. בספר המצוות לומדים את אותה מצווה שלמדנו כבר אתמול לגבי כהנים, שאסור להם להתאמה רק לשישה, כהן פשוט, כהן רגיל, לא כהן גדול, אסור להתאמה לאף אחד, אבל כהן אסור להתאמה לשישה, לאבא, אח, אחות, ובן ובת. אז זה בספר המצווה, אנחנו עושים את אותה מצווה, אז כשקורה כזה מקרה אנחנו חוזרים, אנחנו עוברים ליד החזקה, אלה שלומדים שלושה פרקים ליום,
ושם זה בהלכות אבלות, או יש מצווה שלומדים במצווה תעשה שלדבריהם, איך שהיה לא נאמר, יש מצוות מדרבנן ומדאורייתא, שהבין, צריך להבחין ביניהם, שזה לבקר חולים, לנחם אבלים, להוציא את המת, להכניס את הכלה, הכנסת כלה, ללוות את האורחים, ולעסוק בקצוחי קבורה, ולשאת על הכתף את המת, וללכת לפניו, ולסבוט בו, ולחפור את הקבר, ולקבור אותו, וכן לשמח חתן וכלה ולסעדם בכל צורכיהם, אבל אלה הם גמילות חסדים שבגופו שאין להם שיעור, למרות שזה רק דברי סיפורים, זה לא כתוב בתורה, רשימה של המצוות האלה. אבל הם, אין מצוות שאין להם, שאין להם שיעור, כי אמרנו בתפילה, בתחילת התפילה את הדבר הזה. כל פוקר, עד עליהם מרי? יש למצוות, ואין דברים שאין להם שיעור. אין להם שיעור? אין לו שיעור כמה אתה צריך לעשות. להניח תפילין, לצד, תמליח תפילין, יש לך שיעור, הנחת תפילין, אמרת שמע ישראל בסדר, יצאת לחובת תפילין. ופה אתה יכול לעזור ולעזור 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 כמה שאתה יכול. הלכה הבאה, אף על פי שכל המצוות האלה הם מדבריהם, מדברי סופרים, הרי הם בכלל ואהבת לרעך כמוך מדאורייתא. יש מצווה בדאורייתא, זה מין תולדה. של התוצ... של ואהבת לרעך כמוך. כל הדברים שאתה רוצה שיעשו אותך אותם לך אחרים, עשה אותה אותם לאחיך בתורה ובמצוות. לפחות שני הלכות מספר המצוות או מיד החזקה שקשורות לספר המצוות. בתפילה אנחנו בקווה, בקטע של קווה, אנחנו צריך ללכת ולחזור בקטע הזה. אחד הדברים המעניינים, אחרי שלמדנו קצת על המילים, על הקטע הראשון, קבל השם חזק במצבך, אין קדוש כאשר מותנו, הסברנו קצת מאיפה זה מגיע, אז יש אחרי זה את הקטע, אין כלוקינו, אין כדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, אנחנו מצרים, אין כלוקינו, אין כדוננו, אין כמלכנו, אנחנו יודעים מי זה. לא, אחרי זה אתם שואלים מי. אז זהו, אז השאלה אם אתה כבר אמרת, הצהרת שאין, אז אתה מצריך אחרי זה מי. זה היה הפוך, חייץ על קדמי, אחרי זה, אוקיי, אין. אבל פה הולך הפוך. קודם אתה מצהיר, אין כאלוקינו, אין כאדוננו. אבל אתה שואל, מי זה אלוקים, מי זה אלוקים? לא, אבל אתה שואל באמצע, אבל אתה שואל באמצע, אתה לא שואל מי בהתחלה. מי כאלוקינו, מי כאדוננו, אז יש את ההסבר הפשוט, זה לא הסבר, אבל יש כאלה שאומרים שאם רואים דבר מעניין, שמתחילים אין כאלוקינו, אין כאדוננו, כמו כן, כמו שהיינו, אחרי זה מי כאלוקינו, ואחרי זה נודה לאלוקינו. אז זה ראשי תיבות, אין זה א', אחרי זה מי זה מ', ונודה זה נ', זה ביחד אמן. אבל יש פה הרבה יותר מזה. בחסידות מוסבר פה רעיון עמוק, ושנלך עליו, אני לא חזור בזה. בעצם יש הכוח של הקדוש ברוך הוא בלתי מוגבל, ויש הקדוש ברוך הוא מוגבל. זה כמו שאנחנו נגיד בסוף של האין כאלוקינו, אתה הוא אלוקינו, אתה הוא מלכינו. אתה והוא זה שני מושגים שונים, אתה זה עכשיו נוכף, והוא זה נעלם. אז זאת אומרת שניהם. כי בעצם בכל דבר יש אתה יודע, ובעצם מה שאתה יודע אתה לא יודע. אז לכן אומרים בתחילה, אין כאלוקינו, כי אתה חושב שאתה יודע, אין כאלוקינו, אין כאדוננו, ובסוף תדע לך מי כאלוקינו, מי כאדוננו, בעצם אתה לא יודע. לכן זה הולך הסדר הזה, קודם אין כאלוקינו, אחרי זה מי כאלוקינו. כדי שתדע בדיוק, שאתה יודע ולא יודע. גם כשאתה חושב שאתה יודע, בעצם כל מה שאתה יודע, אתה יודע שאתה לא יודע. שיהיה לנו יום טוב, שנדע את זה, שאנחנו יודעים שאנחנו יודעים. יהיה לנו יום גדוס בשורות טובות. אמן, אמן, בשורות טובות וכל טוב. יום שנזכור בו את החוויה של השואה. נזכיר לגאולה מיד.